نطلب طلب ندعوكم دعوة أنكم تكونوا في 3/8 في قاعة المحكمة الإسرائيلية العليا. كل محبي السلام، كل أصدقاء سوسي، كل المؤسسات أنهم يكونوا في 3/8 في المحكمة الإسرائيلية العليا. أكيد بعبرية. أبري أنا أقول لكم تودع على الكل. كل مش يجيع اللي بو نحن لا مبكسين، نحن أمرين لكم كيلو دان ليوت إتانو ببيت مشبات عليون بشلوش ليشموني شلوش لأوغست بشل יהיה העולם מלא בכל אנשים חברים של סוסיא בחוץ, איפה גם מול המבנה של הבית משפט בעולם, בבית משפט עצמה בשביל יראה ויבין השופט, השופט נועם סולברג הוא בעצמו חי בגוש עציון, בלא נשפות גוש עציון בשביל יבין סוסיא לא לבד, העולם עם סוסיא, הישראלים עם סוסיא, פלסטינים מכל מקומות עם סוסיא. הסיפור זה לא סיפור רק סוסיא, מתחילים בסוסיא, ואחרי זה מגיעים להרבה מקומות, הרבה כפרים פלסטינים בגדה, מגיעים מפה עד ג'נין, עד אריחו, מסאפר יטא, לכל מקומות האלה יהיה פשוט להרוס אם עושים סוסיא. ואני מבקש מכם לא לתת לדבר הזה יקרה, זה דבר נגד החוק העולמי, נגד זכות אדם. לוקחים אנשים, מציעים לנו מקומות אחרות, כאילו בולי מרדכי, הקפקף, יגיע לפה ומציע לנו פתרון אנושי. מה זה פתרון אנושי? אתה לוקח את האנשים מהאדמה שלהם, הוא אומר הוא מגיע מכוונות טובות. אם אתה מגיע מכוונות טובות, אתה לא מגיע על טנק ועל בולדוזר בשביל להרוס לי הבית. אתה לא מציע למקום אחר, לא שלי, לפלסטיני אחר, לגרש את פלסטיני אחר ולשים פלסטיני. זה האדמה שלנו. הצערים נלדו פה, זה הפרנסה שלנו מהאדמה הזאת. ואני מבקש שאתם תהיו איתנו, ותודה לכם. השבת הבאה יש עוד הפגנה בסוסיא, יום רביעי בלילה. גם יש, המתנחלים הולכים לעשות פה משהו, חתונה, משהו גדול פה.